בוקר מקסים. איתמר, היום בוא נעשה מתנה לסבתא. בוא. יש לי רעיון, בוא נשאל אנשים מה הם חושבים על סבתא. רוני, את עם מגי? כן. אפשר לעלות? כן, בואו. מה אתם מאחלים לסבתא לכבוד היום הולדת? רצינו לברך אותך מכל הלב, אבל לפני כן רצינו לבקש סליחה. סליחה שהזדנבנו אחרייך כל יום שבת כשהלכת לבקר את המניה שגרה ליד בית הכנסת. סליחה שהצצנו וראינו את הנשיקה שלך עם פיטר. סליחה שהתחברנו כל כך עם המחזרים שלך, במיוחד מגי, החליפה בולי ממיכה קסטחר, למדה לקפוץ סלטה בבריכה עם ישראל מחיל הים, ואפילו נסעה על וספה עם גידי. ובעצם סליחה גם עם מאיר, שהתעלקנו כל שבת ונסענו לים איתכם. סליחה שקפצנו לביקור סוף שבוע בצבא וגילינו סודות. סליחה מיוחדת בעצם ממירוני. בשום פנים ואופן אין לי מה להגיד סליחה, כי כולנו יודעים שמגי היא זו שחרבשה את הריקוד בבת מצווה. ממש לא. ממש כן, וצילה יכולה להעיד. עכשיו ברצינות, אסתי, אנחנו מאוד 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 אוהבות אותך. את האחות שלנו הגדולה. את החלטת עלינו שהיינו קטנות, את מחליטה עלינו ותמיד תחליטי עלינו. אנחנו ממש אוהבות אותך. תודה רבה. מתי את מכירה את סבתא? אסתי ואני מכירות למעשה מגיל 0, מהיום שנולדנו. גדלנו יחד בלול, גן ילדים, כל המסלול למעשה, כבר 60 שנה. הדבר שהכי מאפיין אותה, בכל אופן לגביי, היא שהיא יכולה לסדר לי את החיים ואת הבעיות במילה אחת. ומה את מייחלת לה? שנזכה גם לגדל נינים. הרבה בריאות, זה קודם כל, ואסתי מאושרת, ותהני מכל הסובבים אותך, וכולנו אוהבים אותך. איך הכל התחיל? אני הכרתי את אסתריקה בשנת 66, לפני 46 שנה, ובמבט ראשון 3 דברים משכו את ליבי: העיניים, הפנים והצמא. למתנת יום ההולדת הראשונה, מבחינתי, קניתי לה את התקליט של הביץ' בויז. והיא מסכנה הייתה צריכה ללמוד את השירים של הביץ' בויז. בעצם זה ממשיך עד היום, רק שהדברים השתנו. היום זה ה-CD,
והשירים הם שירים ים תיכוניים. כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה שהוא... אני מרגיש שהיסטריקה משלימה אותי בהרבה מאוד מובנים, כמו בשירים החצי השני שלי. אני חושב שהיא הדבק של המשפחה. היא נותנת לי כיוון כל החיים, ואני חושב שהיא מראה את הדרך לכל המשפחה שלנו. אז לסיום אני רוצה להגיד לך שהתחלתי 3 דברים. ראשית כל, מזל טוב ליום הולדת. Welcome to the club. דבר שני, אני אוהב אותך היסטריקה, ואני אומר את זה בקול רם ובפרהסיה. ודבר שלישי, אני מאחל לך שהחצי השני של החיים שלך יהיו מאושרים לפחות כמו החצי הראשון ואפילו יותר. אנחנו נמשיך. כי את מה שהלב שלי בחר אחרי כל מה שהוא עבר. באנו לשאול שאלות על סבתא אסתי. איזה משפטים תמיד סבתא אומרת? אני לא חמות, אני חמותק. נכון שגיל ממש דומה לי? כולם לוקחים לצלחת, שקט, דממה, כולם אוכלים בולסים, עושים טעמים של יום. ואז כמובן בא המשפט האלמותי שאומר, מה, לא טעים? ואני אומרת לה משהו כמו, אמא, האוף יצא ממש טעים, ואז היא אומרת לי, לא טעים? ואז היא אומרת לה, לא, אמרתי שהאוף יצא ממש טעים. זה לא טוב? אז אמא, האוכל שלך תמיד טעים, אז זה בסדר, את יכולה להיות רגועה. וכשהיא מגיעה אליי הביתה, גיל, למה אין לך מה לאכול? אם אתם רוצים, יש מלח על השולחן. אסתי, תמיד צריך מלח. תמיד, בכל הארוחה צריך מלח. נו, אויש, באמת. אז נגיד שואלים איך מכינים את העוגה, או בחזניות, או משהו כזה, אז היא עושה, לא, את לוקחת את זה, מערבבת את זה פה, שם במקרר, וזהו. ואז את צריכה להוציא, להכניס את זה פה, שזה יתפח, לשים בתנור, להוציא, לחכות שזה יזיב, וזהו. ואז את פותחת את זה, ממלאת את זה בפנים, שם מעל שוקולד, וזהו. ואז רק צריך להיות במקרר 4 שעות, ואז את צריכה... בקיצור, אז זה בשבילך הכל מאוד פשוט, אבל... וזהו. איזה אמא סבתא הייתה? תמיד עוזרת ומסייעת, ותמיד שם בשבילנו, כל דבר שהיינו צריכים. זאת שהיא לא מלחיצה, לא חונקת. מעולה, דאגנית, תומכת, אוהבת, אבל בעיקר ומעל הכל נוטלת הכל מעצמה. מה אתם מאחלים לכבוד היום הולדת? אסתי היקרה, המון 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 מזל טוב, לפחות עוד 60 שנה, אני מאחל לך, ושיהיו עוד הרבה נכדים, לא רק מאיתנו, אבל גם. ושתצליחי בכל מה שאת עושה, ותשמרי על אותה רוח הזאת, צעירה והכל, שעדיין יחשבו שלא יאומן שאת סבתא שמתרוצצת אחרי הנכדים בחוגי התעמלות. שתמשיכי להיות כמו שאת ולא תשתנה אפילו טיפה, מעבר לזה שבאמת תוכלי להשוויץ בעוד כמה ילדים בדרך, אבל יש משהו. בנות, רק בנות, כמובן. ולפחות עוד 60 שנה כמו ה-60 האלה. מזל טוב. מזל טוב. אבל תמיד היית שם, ותמיד תמכת בי. אני מאוד מודה לך על זה. וזהו, אני מאוד מקווה שאת תאהבי את המתנה שאני באופן אישי בחרתי, במיוחד בלי אף עזרה. ואני מאוד אוהב. ביי. תודה רבה. עבודה מפרה, עבודה עם המון יצירה ביחד, באמת עם בן אדם שלי נותנת כולו ברגישות אין קץ.
זה כמורה. מורה, מקצועית, רגישה, כל מה שניצה אמרה, אני כמובן מסכימה עם הכל. והשאיפה שלה למצוינות, היא לא ויתרה על אף ילד. תמיד האמינה בכל אחד ואחד שהוא יכול להגיע להישגים. תמיד ברגישות רבה, בסובלנות, מדהימה. פשוט מדהימה. אז אסתי הייתה מורה שלי למתמטיקה בכיתה ח'-ט'. הגעתי לחטיבה בדרך אסתי היקרה. גם ממש התאהבתי במקצוע, ואחר כך גם בתיכון שלוש תחרות יחידות. וזהו, המון מזל טוב, אסתי, ותודה רבה על הדרך ועל כל מה שנתת. אז שיהיה לך הכי טוב בעולם, והרבה בריאות, והרבה נחת. אסתי יקרה שלנו, אני כמובן מצטרפת לכל מילה של ניצה, ומאחלת לך המון מזל טוב, ושתמשיך להיות כזו מיוחדת וחברה טובה, ואימא נפלאה, ואישה נהדרת, וסבתא מקסימה, ואחות לדוגמה. באמת, אשת חיל מי ימצא, וזו את. בוא נשתה קצת מים. היה לנו הרבה מסעות. בוא נעשה לחיים. איך לחיים? שיהיה לך הרבה מזל טוב. שתמיד תמשיכי להיות כמו שאת. שתמיד תלכי באותו דרך שאת ולא בדרך האחרת שאת לא מכירה, ושיהיה לך הרבה בריאות. תגיד משהו. מזל טוב. תפסיק. מצלמה. בוא למצלמה. תודה. ובחורף הנמלים מתכנסות. לא, ביחד, מזל טוב. ומחלות לאט. אבל לפני כן, רצינו לבקש סליחה. סליחה שהזדנבנו אחרייך. כל יום שבת שלחת לבקר את עמליה, שגרה ליד כסת. די, נו. ואת באמת. לא, נו. כל שבת שלחת לבקר את עמליה. איפה בדיוק? לא יודעת, זה רחוק וזה. יאללה. מבקרת עמליה שגרה רחוק ליד. אמרנו את זה ודאי. זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ. בחודשי קיץ כמו חגר בקיץ. ויש אדם שם התחילה, עוד מעט. והחגר בחורף שם לפרחים לטעום מזיכרונות העונה.